אהלן שותפים שלי, ברוכים הבאים למדריך קצר שיעזור לכם איך לקנות בחנות שלנו. קודם כל אנחנו נכנסים לחנות store.bali-gaming.com. לאחר מכן אנחנו לוחצים על כפתור הלוגין ולוגין with 5M על מנת בעצם להתחבר לחשבון ה-CFX שלנו. לאחר שהתחברנו, אנחנו בוחרים את החבילה שאנחנו רוצים לרכוש. לדוגמה, אני הולך לחבילת תרומה הזאתי. מתחברים עם הדיסקורד שלנו. שימו לב שזה פרט מאוד מאוד חשוב לחבר את החשבון שלכם. אחר כך אנחנו ממשיכים, עושים צ'קאוט, ממלאים את הפרטים, כאן יש לכם עוד דברים שיכולים לעניין. ממלאים פה את הפרטים, מייל, מה שצריך, לוחצים על הכפתור של האישור ולוחצים על Complete Order. לאחר מכן נקבל את ההודעה הזאתי. שימו לב, אנחנו יכולים לעשות קליק על זה, וזה יעתיק לנו באופן אוטומטי את הקוד של הקנייה. לאחר מכן, אנחנו יכולים לראות שמה שקיבלנו זה טבקס מקף מספרים. שימו לב שאנחנו צריכים את כל הקוד הזה. עכשיו אנחנו ניכנס אל ה-5M בעצם. לאחר שנכנסנו, שימו לב שאני באופן אוטומטי קיבלתי את הרכישה, מכיוון שאני כבר חיברתי את חשבון ה-CFX שלי והוא זיהה אותי באופן אוטומטי. במידה ולא קיבלתם באופן אוטומטי, יש לעשות את הפקודה /redeem רווח עם הקוד שאנחנו העתקנו. במידה ולא קיבלתם את הקוד הזה באותו מסך של הקנייה, הקוד הזה יגיע גם אל המייל. עד פה, אם יש שאלות, מוזמנים לפתוח טיקט ואנחנו נדאג לעזור לכם בהקדם.